שלום חברים, אני טענתי שכל אחד צריך להתנהג לפי מבנה הגוף שלו. אז הוא שאל, מה זאת אומרת להתנהג לפי הגוף שלך? מה זאת אומרת? אז אני רוצה שתבינו שיש אנשים שבנויים להוליד ילדים, לפי מבנה הגוף שלהם. ויש אנשים שבנויים להביא נפלים לעולם. נפל זה לא יצור חי. למשל, עץ יכול להביא עצים ויכול להביא פירות. גם אנחנו יכולים להביא ילדים ואנחנו יכולים להביא פרי בטן. פרי בטן שהוא לא יצור חי. אז אין לו ריאות, אין לו עיניים, אין לו אוזניים, זה נפל, אוקיי, הוא פשוט גוש בשר. איך היא תדע איזה ילדים היא אמורה להביא? אז יש בנות שיש להם אריולה בולטת, אוקיי, אריולה זה הקטם הזה של החזה, בולטת. ואז תינוק שבא לנוק, הוא פשוט מכניס את זה לפה, יותר קל לו לנוק, זה יותר בנוי, אוקיי? זה יותר בנוי להניק. בנות שאין להם את האריולה הזאת הבולטת, ברגע שתינוק מניק ממנה יכול להיות לה סדקים שם, אוקיי, הרבה בנות מדברות על זה שנהיה להם כאבים בחזה בגלל ההנקה, שפשופים וכל מיני דברים כאלו, הוא קשה לו, אוקיי, ואז הוא פוצע אותה, זה תופעה ידועה, פטמה סדוקה אתם יכולים לחפש בגוגל או כל מיני דברים כאלו. זאת אומרת שאנחנו צריכים להביא ילדים או פירות לפי מבין הגוף שלנו. פרי בטן. את הפרי בטן הזה אפשר לתת לחיה טורפת לאכול, ואז ככה אנחנו יכולים למנוע רצח, כי אם מישהו אוכל בשר כזה אין בו רצח. אנחנו צריכים לגדל חיות, אז תראו כמה שינויים אנחנו צריכים לעשות, לגדל חיות כמו תגידו עדר של פרות, או עדר של כבשים, עדר של עיזים, ולדאוג שגם הם יביאו נפלים לעולם, שכל יום יהיה לידה, כדי שיהיה לנו מה לתת לחיה טורפת לאכול, אוקיי, כל יום בשר. אז כל אורח חיים שלנו משתנה בהתאם למבנה גוף שלנו. וכבר הסברתי בערוץ שאמור להיות דרך ליזום הבאת ילדים. אנחנו אמורים לדעת מה יהיה המין שלהם, או להביא נפלים, גם כן לדעת מה המין שלהם. לא אמור להיות מצב שנולד רק ילד, או רק ילדה, אמורים להיוולד תאומים, גם ילדים וגם ילדות, אוקיי, בשביל זה צריך שההורים יעשו מעשים כמו שצריך, ושהם יהיו בריאים כמו שצריך, ושהמבנה גוף שלהם יהיה מתאים. אז דיברנו על זה שיש פירות עם בליטה, ופירות עם שקע, ויש פרי עם בליטה וגידול בקצה של הבליטה, ויש כאלה עם שקע וגידול בשקע. וככה אנחנו יכולים למעשה לגרום למצב שהפרי שאנחנו אוכלים משפיע על הצאצאים שלנו. אם אני אוכל את הפרי עם הבליטה והגידול, כי אני זכר הזה בליטה, אבל עם הגידול בקצה, והנה כבת תאכל את הפרי עם השקע והגידול בקצה, אז זה הכל. ככה אנחנו מגיעים למצב שנולדים לנו נפלים ולא ילדים. ואם אני אוכל את התפוז עם הבליטה שאין לו גידול בקצה, והיא תאכל את התפוז עם השקע שאין לו גידול בקצה, אז אמור לבלד תאומים, אתם מבינים? כל העשייה שלנו אמורה להשתנות בהתאם למבנה גוף שלנו, זה היה רק דוגמה אחת. עד כאן היום חברים, אם אהבתם תנו לייק, ודאו שאתם רשומים לערוץ, ושלחצתם על הפעמון ובחרתם הכל, עד הפעם הבאה, יאללה ביי.